אתם מבינים על איזה עולם אנחנו מדברים? מטורף. אחד שקורא לעצמו דואג למדינה, דואג לזה. הלוחם הגדול, וואו, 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 איזה תותח. כולם אמרו, מה, ליברמן יבוא, יכסח את הערבים? ליברמן נהיה חבר של הערבים. הוא נכנס איתם לממשלה. אתם זוכרים? כולם אמרו, אם ליברמן נכנס, הוא קורא אותם. מה אתם מאמינים בבני האדם? שרון יבוא, הוא יקרע את העולם, חבל לך על הזמן. הוא יצא על הערבים, הוא בולדוזר. כן, הבולדוזר הזה יתהפך עלינו, והוא יחזיר מה שהשמאל לא יחזיר. תראה מה שנהיה שם. אז אנחנו מאמינים בבני האדם. רבותיי, ידעו לכם, הקדוש ברוך הוא ברא מערכת מדויקת בעולם שלו. והמערכת אומרת, רבותיי, אנשים שהם מחוברים לתורה, מחוברים אחד לשני, אתה יכול לצפות אותם. דתיים אפשר לצפות אותם. אתה יכול לדעת מראש, הוא לא יסכים שיחללו שבת, הוא לא יסכים זה, הוא לא יסכים זה. יש להם דברים ברורים. רבותיי, לעולם החילוני אין כללים. אתה יודע למה? אני אקבע את הכללים לפי מה שנוח לי. כי אני אינטרסנט. שאני אחליט להיות עם ערבים, זה עם ערבים. ערבים בלי ערבים. הכל לפי הנוחות שלי כרגע. זה מעניין אותי מה קורה בעולם. זה, רבותיי, מערכת משובשת. תראו את המערכת של הכללים של התורה. תראו ברחוב, כל הזמן הרי חוקים משתנים. הוציאו חוק, ביטלו את החוק, שינו את החוק. אתם ראיתם פעם? כל הרבנים החליטו לבטל את חוק החזיר. לכבוד פסח ניתן יהיה לקבל חזיר במנות מיוחדות. איזה השתגעת. ראיתם פעם? הרבנים החליטו לקצר את השבת. הרבנים החליטו ששבת תיכנס יותר מאוחר. לא היה, לא יהיה, ואם יהיה, אותם רבנים יעופו מהמערכת. אין דבר כזה, התורה לא משתנית אפילו פסיק.